אבן פלא, חוויה מלהיבה של פיסול. סדנה ירוקה מחומרים טבעיים בלבד. אבן פלא פועלת מזה כעשור ומקנה סדנאות לכל הגילאים. סדנאות המיועדות גם לקבוצות גדולות. אבן הפלא היא אבן טבעית, רכה מאוד, הניתנת לאיבוד בקלות. נשייף אותה בנייר שיוף גס ונעצב את הצורה הכללית. נעבור לנייר השיוף העדין ונעדן את מראה האבן. ניקח את השופין ונקשט את האבן לפי בחירתנו. הפעילות היא לכל הגילאים, יש גם פה סבים של ילדים וסבתות וילדים קטנים ותינוקות. לאחר שהצבנו את צורת האבן, נחליק אותה במים ונחשוף את הצבעים והגוונים המרהיבים שבה. נמרח אותה בשמן, והטליון מוכן. זאת התוצאה.